אוקיי, okay, המטרה שלנו תהיה לדבר על איך אלגוריתם הפרספטרון לומד, בעצם להבין את כלל העדכון של הפרספטרון, את מה שכתוב פה, כן, שהמשקל שלי מתעדכן איך, אני לוקח את המשקל הקודם ומוסיף לו איזשהו learning rate A בין 0 ל-1 נגיד, יקחו אותו מה שתרצו, כפול YI, שזה ה-label של הדוגמה ה-IT, כפול הדוגמה ה-X-IT. המטרה שלנו להבין איך הגיעו לנוסחה הזאת, איך הגיעו לנוסחת הלמידה של אלגוריתם פרספטרון. זה מהאתר של טורות דאטה סייאנס, אז קודם כל בוא נזכר שאיך עובד אלגוריתם הפרספטרון, הוא בונה את המודל y, x ועוד b, זה המודל שלו, כשאנחנו מפעילים על זה את פונקציית הסיינג, שפונקציית הסיינג ניקח אותה פה כפלוס אחד עבור ערך, כן, בעצם שמה שיש לנו פה, כשזה גדול שווה מ-0 ומינוס 1 שזה קטן מ-0 אוקיי, אז בואו ננסה להבין רגע. אם יש לי איזשהו אה, דוגמה שהיא מסווגת נכון אז כשאני אכפיל אותה עם ה-label המתאים יהיה לה בסופו של דבר את אותו סימן כמו ה-label המתאים כלומר אם W, X ועוד b אם x סווג נכון לפי מודל הפרספטרון אז W, X ועוד b יהיה לו הוא יהיה שווה לאיזשהו ערך חיובי או שלילי בהתאם לערך האמיתי y שהוא יהיה חיובי או שלילי אלא יהיה להם את אותו סימן ולכן אם זה מסווג נכון אז כל הביטוי הזה יהיה גדול מאפס. זה אלה דוגמאות שמסווגות נכון, זה מה שהם יקיימו. אם הוא לא מסווג נכון הוא יהיה קטן מאפס. כי הסימן של אלגוריתם הפרספטרון יהיה שונה מהסימן שאמור להיות. לא חייב להיות אותו אורך הנקודה היא הסימן. אוקיי, אז בעצם מה שאנחנו רוצים זה להביא למינימום, להביא למינימום את כל הדבר הזה. את כל הדוגמאות שאין להם את הסימן המתאים כמו למה שהם תויגו. אז ניקח את כל הדוגמאות, כל ה-XI'ים, נשים אותם במודל הפרספטרון ונכפיל ב-YI, את כל אלו שמסווגות לא נכון נשים בתוך סכום. הסכום הזה יהיה שלילי, וככל שהוא יהיה פחות שלילי, זאת אומרת שיש לנו, בוא נגיד פחות דוגמאות, נגיד התחלתי מאיזשהו ערך שלילי, אני רוצה... לשפר את האלגוריתם, אני רוצה שיהיה לנו פחות דוגמאות שנותנות לנו ערך שלילי אז אני רוצה בסופו של דבר כאילו לעלות בערך, להגיע לאפס, אם אני אגיע לאפס זה כאילו יהיה הדבר הכי טוב שיש, שיש אממ, כי לא יהיו לי דוגמאות שיסווגו לא נכון, טוב לא הייתי צריך להגיע לאפס, הכוונה היא שלא יהיו דוגמאות כאלה, כלומר אם ניקח את הסכום של כל הדוגמאות שסווגו שלילי, אני רוצה שהסכום הזה יהיה אפס, שלא יהיו דוגמאות שסווגו שלילי אז אני רוצה כאילו להגיע למקסימום האפשרי בדבר הזה, אבל אנחנו אוהבים לעבוד עם מינימום. אז בואו ניקח מינוס פה, ואם אני לוקח מינוס פה, כלומר אכפיל את האי -E שוויון הזה במינוס, אז האי -E שוויון יתהפך, ואם אני אקח פה מינוס, אז זה בעצם גדול מאפס, והפעם אני רוצה לקחת את זה למינימום. אם אני אקח את זה למינימום עם מינוס, אז זה אומר שיהיה לי מינימום דוגמאות לא מסווגות נכון. וזה מה שאני רוצה, זה ה-objective function שלנו לעשות. פונקציית המטרה שלנו, להביא לי מינימום את סכום כל הדוגמאות שמסווגות לא נכון, שאני מוסיף מינוס ולכן מינימום. אוקיי, אז כדי להגיע למינימום אנחנו נרצה לגזור וללכת בכיוון נגדי לכיוון הגרדיאנט. כן, אם אתם זוכרים, כדי לה... אם יש לי פונקציה ואני רוצה להגיע למינימום בה, אני צריך ללכת בכיוון נגדי לכיוון הגרדיאנט. אז בר זריז למה זה? מכיוון שאם תסתכלו על נגזרת כיוונית של פונקציה זה שווה, לגרד... נורמה של הגרד... טוב, זה שווה לגרדיאנט מכפלה סקלרית עם וקטור הכיוון שאתם מעוניינים כיוון של... שאתם מעוניינים את הנגזרת בו אבל מכפלה סקלרית של הגרדיאנט ווקטור הכיוון וקטור יחידה של וקטור הכיוון זה בעצם הנורמה של הגרדיאנט כבול הנורמה של וקטור יחידת הכיוון כפול קוסינוס הזווית עכשיו הנורמה כפול נורמה יצא לי משהו חיובי ואם אנחנו בכיוון הגרדיאנט, הקוסינוס הוא 0, אז כל הביטוי הזה יהיה נורמה כפול נורמה כפול 1, זה יהיה חיובי, אבל אם אני אקח בכיוון נגדי לגרדיאנט, הקוסינוס יהיה 180, הוא יהיה מינוס 1, נורמה כפול נורמה כפול קוסינוס מ... כפול מינוס 1, יהיה לי משהו שלילי, ולכן אם אני הולך בכיוון נגדי לכיוון הגרדיאנט, זה יהיה כיוון הירידה, ועכשיו צריך להגיד למה זה הכיוון הירידה הכי גדול, מכיוון שהקוסינוס הוא יהיה מינוס 1, וזה ה... מקסימום מבחינת המינימום שאנחנו יכולים להביא לקוסינוס ולכן זה הכיווני ירידה הגדול ביותר אותו דבר אנחנו יכולים להגיד שגרדיאנט זה בכיוון העלייה הגדול ביותר הנגזרת הכיווני זה העניין כדי להוכיח את זה אוקיי אז אנחנו רוצים לרדת בפונקציה הזאת למינימום בפונקציה, בפונקציית המטרה שלנו שמייצגת לנו את סכום כל הטעויות אוקיי אז אנחנו רוצים לרדת לפי המשקלים שלנו שזה w ו-B, לפעמים מחברים את ה-b לפה קוראים לזה bw0 ואז מגדירים את, בכל וקטור את x במקום הראשון להיות 1 לא כזה משנה אז הם לקחו פה w ו-B, בסדר אז נגזור לפי w אם גוזרים גזירה וקטורית לפי w אז נקבל פה מינוס סכום yi כפול xi ונגזרת לפי b זה מינוס סכום yi כפול אה, טוב הבי הופך להיות 1 אז מינוס סכום yi. אוקיי? אלה הנגזרות שלנו, עכשיו אנחנו רוצים לכוון ללכת בכיוון הנגדי לכיוון הגדיאנט, לפי כל אחד מהם. אז שימו לב שזה פה על כל הדוגמאות, אז בואו ניקח איזושהי דוגמה ספציפית, אז יהיה מינוס yi כפול xi, כן? אני, אני אקח איזו דוגמה ספציפית, ועל פיה אני אעדכן. אני אעבור דוגמה דוגמה, ואני אעדכן, אוקיי? אז לקחתי איזו דוגמה, זה כבר לא סכום, אז המשקל שלי יעודכן איך המשקל הקודם, פלוס הלרנינרייט, עכשיו למה פלוס? מכיוון שאני לוקח את המשקלים אה, שהיו לי, את המשקל שהיה לי, טוב, אתם יכולים להסתכל על זה כווקטור המשקלים, אז אפשר להגיד את המשקלים. אוקיי, אני לוקח את המשקלים שהיו לי, מוריד מהם את הגרדיאנט, אבל שימו לב שזה במינוס, אז זה מינוס מינוס, אז זה הופך להיות פלוס, הלרנינג גייד שאני מעוניין בו, בין 0 ל-1, תבחרו משהו, כפול, לקחתי דוגמה ספציפית, כי אני הולך לעבור דוגמה דוגמה, ולכן זה לא יהיה סכום כבר, יי כפול xי. בי אני עושה דבר דומה, אני לוקח את הבי הקודם, מוריד ממנו מינוס עבור איזושהי דוגמה ספציפית, ולכן זה כבר לא סכום, yI כפול הליונינגייט. והנה למדנו את הנוסחאות של הלמידה, של תהליך הלמידה של הפרספטרום. תודה רבה לכם. אם יש תיקונים, הערות או תוספות, בבקשה לכתוב. זה היה על הבנת הנוסחה ללמידה של אלגוריתם הפרספטרון תודה רבה לכם, שוב אם יש תוריה תקנו אותי, קרדיט לאתר תעודת הציינס שמשם לקחתי את כל האיורים והנוסחאות, תודה רבה לכם וזה הכל.